סימן י' ג' סעיף ג' ברמו. הסעיף שלנו, סעיף ג' עוסק באדם שלובש טלית, טלית מצויצת, ופתאום הוא שם לב שאחת מציציות שלו פסולה. נמצא אם כן שהוא הולך עם ד' קנפויס בלי ציצית. אותו יהודי נמצא ברשות סורבים או בקרמליס בשבת. עכשיו, כשמתברר לו שאחת מציציות פסולה, יש לו שתי בעיות. בעיה אחת של שבת ובעיה אחת של ציציס. בעיה אחת של ציציס, שהוא לובש ד' כנפות בלי ציצית. יש לו גם בעיה של שבת, כיוון שבתחילת הסימן מבואר שאדם שלובש בגד שיש בו ארבע כנפות ואחת מציציות פסולה, נמצא אם כן שיש כאן טלטול בשבת. מכיוון שהציצית פסולה, יש כאן שלוש ציציות שמטלטל אותם, שהם נחשבים לטלטול. כאשר הציציות כשרות, כאשר הציציות כשרות, אין בזה בעיה של טלטול בשבס. אבל כאשר הציציות פסולות, אז הוא מטלטל חוטים בשבת, מעביר אותם ארבע עמוס ברשוס או רבי, מוציא מרשוס לרשוס. אז מה יעשה אדם שבאמצע שבת הוא עומד ברחוב, ופתאום הוא מסתכל על הציציות שלו, הוא רואה שציצית אחת פסולה, יוצא שהוא מטלטל ציציות בשבת, דלת עמוס ברשוס או רבי, מוציא מרשוס לרשוס, וגם בעיה של ציצית. אז כתוב בשולחן אור בתחילת הסעיף, שהדבר תלוי. אם הוא עומד ברשוס או רבים, אם הוא עומד ברשוס או רבים, אז אין עיצו ואין תבונו כנגד השם. כיוון שיש כאן טלטול, טלטול גמור מדוי רייסה, אז הדין הוא שהוא צריך לפשוט את הטלית גם אם הדבר כרוך בגנאי, בגנאי גדול אפילו. כי יש כאן איסור דוי רייסה. אבל אם זה בקרמליס, מכיוון שהטלטול בקרמליס אסור רק מדרבונון ולא מדוי רייסה, אז לכן, כיוון שיש כאן מצב של קבוי דבריויס, לכן חזל לא העמידו את דבריהם במקום שיש גנאי לבן אדם. מותר לו להמשיך ולטלטל את הציציות האלה בקרמליס, כיוון שיש כאן קבוי דבריויס. אבל לכאור, איך מסתדרים עם הבעיה השנייה, עם הבעיה של ציצית? הוא לובש בגד שיש בו ארבע כנפות, והוא לא הטיל בו ציצית. אז על זה אמר המשנה ברורה בתחילת הסעיף, בסעיף ג' הגדרה מעניינת. המשנה ברורה אומר ככה, המשנה ברורה אומר שאין איסור מהתורה ללכת עם בגד שיש בו ארבע כנפות בלי ציצית. יש חיוב להטיל ציצית בבגד שיש בו ארבע כנפות. אבל היהודי הזה, מכיוון שהיום זה יום שבת, יום שבת אז אין לו חיוב להטיל ציציות. אם אין לו חיוב להטיל ציציות, הוא יכול להמשיך ללכת עם זה ככה מצד הלכות ציציס. כי שוב, כי אין איסור ללכת עם בגד שיש בו ארבע כנפות מדאורייתא. יש מדאורייתא חיוב להטיל ציצית, אבל ביחס לאותו חיוב הוא אנוס, כי זה הרי שבת. אז ממילא מותר לו להמשיך ולטלטל את זה, כיוון שהוא לא עושה שום איסור, הוא רק לא מטיל ציציות, כי הוא אנוס על הטלת הציצית. ביחס לאיסור טלטול, זה רק דרבונון. ביחס לציציות, אין עליו חיוב להטיל ציצית. על זה ממשיך הרמ"א בחלקו האחרון של הסעיף ואומר, שזה לאו דווקא בטלית גדול. הוא הדין בטלית קטן. גם טלית קטן שלכאורה ללכת בלי טלית קטן, זה לא גנאי גדול. זה נמצא מתחת הבגדים. אנשים לא מבחינים אם הוא הולך עם טלית קטן או לא הולך עם טלית קטן. אז היה מקום לומר שבאופן הזה הוא חייב לפשוט את הטלית קטן, גם אם הוא עומד בקרמליס, כי הגנאי הוא לא כל כך גדול. בכל זאת משמיע הרמ"א שגם טלית קטן הוא יכול להמשיך ולטלטל בקרמליס בשבת, גם אם נמצא שאחת מציציות פסולות. והסיבה לכך מסביר המשנה ברורה, כיוון שעצם פשיטת הטליס קוטון זה עצמו גנאי. לעמוד ברשוס או רבים, לעמוד ברחוב, אף על פי שהרחוב הזה הוא קרמליס, ולפשוט מעל גביו את הטליס קוטון, זה עצמו הגנאי. אז לכן, כיוון שמדובר כאן בסך הכל בטלטול דרבונון, בקרמליס, חז"ל לא העמידו דבריהם במוקרים שיש קבועי דבריויס. המשנה ברורה מוסיף עוד יותר. הרמ"א בהמשך, המשנה ברורה מוסיף, הרמ"א אומר שלא רק אם הוא לובש טליס קוטון והתברר לו שהטליס קוטון פסולה שהוא לא מצווה להסיר אותה, אלא אדם שרוצה ללכת לבית הכנסת, כדי ללכת לבית הכנסת בשבת בבוקר הוא צריך טלית, הוא בודק את הטלית והוא רואה פסולה, אין לו טלית אחרת, מה הוא יעשה? הוא ילך לבית הכנסת בלי טלית? הוא יהיה שם רק עם חליפה בלי טלית? זה גנאי.
באופן הזה מותר לו ללבוש את הציצית, את הטלית, אף על פי שהיא טלית פסולה, כדי שלא יהיה לו מצב של גנאי. כמובן שלא יברך על זה, זה ברכה לבטלה. אבל כדי למנוע מצב שאדם מתבייש שהוא נמצא בבית הכנסת בלי טלית, מותר לו ללבוש טלית כזאת שהיא למעשה אין בציציות. אז בין אם הוא נמצא בבית הכנסת והוא מוצא שאחת מציציות פסולה, ואפילו אם הוא בדרכו לבית הכנסת, אבל אין לו טלית אחרת, והוא רואה שהטלית הזאת חסר באחת מציציות, אז כדי למנוע מצב של כבוד הבריאות, של חוסר כבוד, מותר לו ללבוש את הטלית הזאת, אבל מי שהיא לא מצויצת. אבל מוסיף הרמוז, זה הכל בשבת, אבל בכל הדין הוא, שהוא צריך להסיר את הטלית. אז המוגן אברום, מביא המשנה ברורה, המוגן אברום אומר שלא אפשר שהוא צריך להוריד את הטלית בבית הכנסת, או את הטליסקוט בבית הכנסת. הפשט, אם זה ביום חול, הוא צריך למהר ולהזדרז, לצאת מבית הכנסת, לפשוט את הטלית. אם זה בשבת, הוא יכול להישאר בבית הכנסת גם הלאה. אבל אם זה ביום חול, הוא צריך לצאת מבית הכנסת ולהסיר את הטלית. המשנה ברורה מביא שהוא הדין אדם שרואה אצל חברו שהטלית שלו, שהציצית שלו פסולה, שלא יעיר לו בבית הכנסת. ימתין עד שיגמרו את התפילה, המשנה ברורה אומר. ימתין עד שהוא לא יאמר לו עד שיבוא לביתו. כלומר, ימתין עד שהוא יבוא לביתו, ושם הוא יאמר לו שהציצית שלו פסולה ושיפשוט אותה שמה. אבל יש כאן עוד היצע. הפרמגודי מביא היצע שאפשר להפקיר את זה. הפרמגודי מביא שהוא סובר כמו החיודום, שהחיודום מחמיר בזה שפשיטת הטלית גדול הוא רק גנאי קטן, אז לכן צריך לפשוט את הטלית קטן, את הטלית גדול. והפרמגודי מחמיר כמותו. אז לכן היצעה אומר המשנה ברורה להפקיר את זה. אז לכן אם יש היצעה להפקיר, אז למה תמיד שלא יפקיר? אז מובן כאן בהערה שלא חייבו אותו להפקיר. לא חייבו אותו להפקיר. נקרא עכשיו את הרמו. אומר הרמו, ואפילו טלית קטן שתחת בגדיו אין צריך לפשוט. והוא הדין אם נפסק אחד מן הציציות, מתבייש להישב בלא טלית, יוכל ללובשו בלא ברכה מכוח כבוד הבריות. כלומר, שתי דברים כתובים כאן. גם שטלית גדול לא צריך, שגם טלית קטן לא צריך לפשוט, וגם אדם שמתבייש ללכת לבית הכנסת, אין לו טלית, יש לו רק טלית שאחת מהציציות שלו פסולה, יכול ללבוש את הטלית הזאת ולא לברך על זה. ולמה? כי זה גדאי לבוא לבית הכנסת בלי טלית. ודווקא בשבת, זה אסור לעשות ציציות, אבל בחול, בכהי גבנה אסור. אם מדובר ביום חול, ביום חול, בכהי גבנה אסור, רק בשבת, שאין אפשרות אחרת, אז הדין הוא שאין ברירה.